קצרים על כלכלה עם יובל מזר. טוב, אז אתמול דיברנו על אי שוויון ועל גודל העוגה, היום נדבר אם אי שוויון הוא רע או טוב. אז אוקיי, קודם כל בוא נפריד מבחינה שאלה ערכית ושאלה כלכלית. אז בוא נדבר מבחינה שאלה ערכית. מבחינה שאלה ערכית יש כאלה שמאמינים, מבחינה ערכית, שזה לא נכון לחיות במדינה עם אי שוויון גבוה, יש הרבה מסכנים, צריך לעזור להם, ואפילו הם מוכנים לשלם מיסים רק בכדי שיהיו פחות אנשים מסכנים ויהיה פחות עוני. אותם אנשים מאמינים שהאנשים העניים הם עניים, זה הגורל שלהם להיות עניים. ולכן אנחנו צריכים לעזור להם. לעומת זאת, יש אנשים שמאמינים שאנשים שהם עניים הם עניים מבחירה, אם נעזור להם זה רק בעצם ינציח את העוני. בכלל באיזה רשות אנחנו נוגעים בכסף של אחרים שעבדו, זה הגישה האמריקאית, אנחנו עבדנו של הכסף, אנחנו לא רוצים לחלק, כל אחד יש פה אפשרויות פתוחות, ולכן באיזה רשות בעצם אנחנו מחלקים באיזה מיסים, בואו ניתן לכלכלה לעבוד. זה מבחינה ערכית. עכשיו מבחינה כלכלית. השאלה הגדולה בכלכלה אם יש קשר בין האי שוויון לבין צמיחה. האם יש קשר בין גודל העוגה לבין אופן חלוקתה. אז אם אנחנו מסתכלים באיור הזה, אנחנו רואים שהאיור הזה מחולק לשני צירים, שפה אנחנו רואים את האי שוויון על פי מדד ג'יני, פה מדינות ה-OECD, ופה אנחנו רואים את התוצר לנפש. אנחנו רואים במבט ראשוני שאין שום קשר בולט בין אי השוויון לבין גודל העוגה. לכן, כל מי שבעצם טוען שיש קשר, צריך לאמת אותו עם האיור הזה, שהוא איור חזק, שאומר שאין שום קשר. בספרות עצמה, על כל מאמר שמראה שיש קשר, יש מאמר שמראה שאין קשר, מאמר אחד שמראה שטוב אי שוויון, מאמר שני שמראה שלא טוב אי שוויון. מה שאנחנו למדנו בכלכלה, במקצוע הכלכלה, שאי שוויון גבוה מדי זה בטח לא טוב, כי הוא מייצר חוסר יציבות פוליטית, וחוסר יציבות פוליטית מייצר חוסר צמיחה. לעומת זאת, כמובן, שוויון גבוה מדי זה גם מצב לא טוב, כי כאשר השוויון גבוה מדי אין שום תמריצים, אף אחד לא יעבוד בשביל שלאחר יהיה חינוך יותר טוב. כל המדיניות הקומוניסטית של הקיבוץ בעצם פשטה את הרגל. לכן האמת היא איפשהו באמצע. למה האמת היא איפשהו באמצע? כי בעצם יש פה שני כוחות שסותרים אחד את השני. מצד אחד, אם אתה מחלק מחדש את המיסים, באמצעות מיסים אתה מייצר תמריצים שליליים, ולכן אתה פוגע בצמיחה. מצד שני, באמצעות המיסים אתה מייצר יותר חינוך, יותר רווחה, וזה עוזר לצמיחה, כי העניים יכולים עכשיו להשקיע בהון האנושי ולקדם את הצמיחה. אז יש פה שני כוחות שפועלים, שבעצם משקפים את התמונה הזאת, שאין שום קשר, ברמה הזאת של האי שוויון, אין שום קשר בין אי שוויון לבין צמיחה. איפה ישראל ממוקמת, אנחנו נדבר בפרק הבא, אבל לפני זה רק מילה על הרווחה. מה אנחנו מאמינים שבינתן גודל העוגה, מבחינת הרווחה, גודל הרווחה של המשק עדיף חלוקה מחדש. למה? כי יש מה שנקרא בכלכלה תועלת שולית פוחתת. על הכוס הראשונה שאתה שותה, שאתה מאוד שמח, אתה מרוויח הרבה. על הכוס הבא, אתה מרוויח פחות. אותו דבר בכסף. על האלף הראשון אתה מאוד שמח. על האלף השני תהיה שמח פחות. בטח שעל המיליון. אז אם ניקח 1,000 שקל מהשיר וניתן אותו לעני, אז הפגיעה בעשיר תהיה יותר נמוכה מאשר התוספת לרווחה מהשיר. כי השיר בסך הכל ישקיע את הכסף, או יחסוך את הכסף, לעומת זאת אני פשוט אצרוך את הכסף. בטח שבטח אם ניקח 1,000,000 שקל ונחלק מהשיר אחד ונחלק ל1,000 עניים. אז עד כאן לגבי אי שוויון לגבי אי שוויון וצמיחה. מחר נדבר גרפים קצת, איפה ישראל, מה המדיניות של ישראל ואיפה אנחנו נמצאים בהשוואה לעולם.